אז ערב טוב השר אוחנה, תודה רבה שאתה מתראיין. שלום, שלום. אתה מתרגש לאירוע? כן, האירוע הזה מתקיים מדי שנה, אבל השנה הזו היא שנה מיוחדת, אנחנו במלחמה. טוב עשה ראש המועצה, ראש מועצת בנימין, ישראל גנץ, שבחר להוקיר את הרבש"צים, שהם הראשונים שקופצים בכל אירוע, שמתייצבים, מוכנים כל הזמן, בזמינות גבוהה, בכוננות מתמדת, ומגנים על שלומם וביטחונם של האזרחים. אנחנו בשעה מאוד קשה ומאתגרת, אנחנו זקוקים להם, ואני חושב שהאירוע הזה כולו הוא כדי לומר להם תודה. יש לך סיפור של איזה רבש"ץ שככה נגע לך ללב מכל הארץ, לא חייב מבנימין? תראה, חבר ילדות שלי נפל בשבעה באוקטובר, שמו ליאור בן יעקב, הוא היה סגן הרבש"ץ של מושב ישע. הוא, כפי שאמרתי, קם להגן על תושבי ישע ובכלל האזור, ונפל, ואני אוהב אותו ומתגעגע אליו. בעזרת השם, שנראה אותו. תודה רבה.